בדצמבר 2021 התמוטט כל הקיר של הבית ההוא בעלייה 11 שעכשיו הוא בנוי. כאן היה הקיר שנשאר חלקו הגדול, והחלק הזה כאן, בקטע הזה, היה התמוטט גם. פניתי למוקד העירוני, ב-1 באוקטובר 2022 יש לי את הפנייה, שיתקנו. טוב, רק עברו שנה וארבעה חודשים ולא. הייתה כאן התמוטטות מאוד גדולה. רואים כאן, בכל המקום הזה. הספיקו לאסוף את האדמה, והלכו והעבירו את כל האדמה לכאן. הנה. אז תפסו עוד חניות. עוד שתי חניות. סגרו, כי צריך. כך זה כשלא מטפלים בדברים בזמן. באמת. באמת.